תודה. אז ככה, קודם כל רגע על עצמי. אז אני יעקב, אני עובד בחטיבה לקידום נוער של עיריית ירושלים, עוד מעט 20 שנה. ומרבית הזמן הזה הייתי עובד עם שטח. מה זה אומר עובד שטח? זה אומר שיש מגוון בעצם של מקומות בהם אנחנו פוגשים את הנערים, והמחשבה שעומדת לנגדנו היא שאנחנו רוצים לפגוש אותם במרחבים שלהם. כי אנחנו יודעים מה זה אומר נער שיגיע, או יותר נכון, לרוב הוא לא יגיע אלינו למשרד, אלינו לחדר הטיפולים, זה יהיה קשה לו להגיע. ולכן המחשבה שעומדת בבסיס העבודה היא שאנחנו רוצים להגיע אליהם. בתוך הלהגיע אליהם יש עוד הרבה, הייתי אומר, איזשהו שכל, זה לא סתם, וננסה לגעת בזה קצת היום. רוב השנים אני עבדתי במועדון, פחות ברחוב, אבל המועדון הזה היה גם מועדון מאוד מאוד גדול, זאת אומרת שבערב מגיעים לשם, יכולים להגיע 150, 200 נערים, אז הוא מתנהג קצת כמו רחוב, וגם הוא נמצא ממש במרכז העיר, ואנחנו יוצאים מתוך המועדון הרבה, ונמצאים הרבה ברחוב עצמו, כך שהייתי אומר שהגבולות האלה בין המועדון לרחוב, הרבה פעמים כמעט ולא היו. אז אנחנו מדברים באופן כללי על מרחב לא פורמלי לעבודה. מה זה אומר המרחב הלא פורמלי הזה? זה אומר בעצם, במובן הכי בסיסי, שאני בא לעבוד במקום שאין לו צורה. לא רק שאין לו צורה, אלא שאני בעצם לא יודע לרוב אפילו לקראת מה אני הולך, איך הדברים יראו, ובתוך זה אני מנסה לבנות איזשהו מערך בסיסי בשביל לתת לעצמי איזושהי משענת אפילו מסוימת, ולתת איזושהי מסגרת לעבודה כפי האפשר. המרחב הזה יכול להיות הרבה דברים. על מה אנחנו מדברים? אמנם פה כתבתי גם חדר טיפולים, אבל לא סתם כתבתי חדר טיפולים. אחד הדברים שאני פוגש הרבה, זה איזושהי שאיפה של אנשי מקצוע, ולא סתמית, להגיע בעצם לחדר הטיפולים. להיות מטפל, בתואר השני זה מאוד מאוד בלט, הרבה אנשים סביבי, בעיקר מה שהם בצעו, זה להגיע לחדר הטיפולים. אני חושב שאם נצליח להעביר את עצמנו דרך המרחבים הפרוצים האלה, מרחבים שהם מאוד מאוד לא מוגדרים, בסוף נגלה שאפילו חדר הטיפולים, יש בו משהו שאליו אנחנו מביאים את כל מה שלמדנו דרך העבודה הלא מוגדרת, הפתוחה, הלא צפויה. אז איפה הדברים האלה יכולים להיות? הצד הכי שונה אולי מחדר הטיפולים, הייתי אומר שזה הרחוב עצמו. מה זה אומר רחוב? תנסו לדמיין את הדבר הזה. שאתם יוצאים החוצה, אתם לפעמים אפילו לבד, אולי עם עוד מישהו איתכם, ואתם לא יודעים לקראת מה אתם הולכים, הרחוב מלא מלא בבני נוער, זה יכול להיות שעות הלילה, כי אז זה שעות הבילוי, זה יכול להיות גם שעות הצהריים, שאז נפגוש יותר את החבר'ה שמנותקים, שלא סתם הם מסתובבים באמצע היום גם, ומה התפקיד שלנו שם? מה אנחנו הולכים לעשות שם? זה דבר מאוד לא ברור, מאוד לא מוגדר, ממש ממש לא ידוע. עוד קצת הלאה מהרחוב, אנחנו נפגוש את הזולות. מה זה אומר זולה? זולה זה אומר שאני עכשיו הולך להיכנס לתוך מרחב בניגוד לרחוב, שהוא מקום ציבורי, לתוך איזשהו מרחב שהוא של הנערים. יכול להיות שחבר'י יושבים באיזשהו בית, בדרך כלל זה יהיה, לא חסרים פה בירושלים, איזה שהם מבנים שננטשו, והם הופכים אותו לזולה שלהם, לבית שלהם. אנחנו צריכים לכבד אותם, להבין שזה בית שלהם, וכשאנחנו מגיעים אנחנו בעצם צריכים לקבל את רשותם. אנחנו צריכים שיהיה איזשהו בסיס שממנו אנחנו מגיעים לזולה שלהם. אני לא סתם הולך לבית של מישהו ודופק לו על הדלת. איזה עוד מקומות יכולים להיות? מועדונים. אנחנו מפעילים בתוך קידום נוער מגוון מועדונים, הן במרכז העיר והן בשכונות, שזה בעצם איזושהי זירת איתור, אבל יש בה גם איזשהו מבנה ואיזשהו מערך מוגן, בסוף אני יכול להכיל כללים מסוימים על המועדון, בניגוד לרחוב, קצת יותר מוגן. הבית של הנערים. הבית של הנערים, אנחנו הרבה פעמים מוצאים את עצמנו, ניגשים לנערים שלנו, מגיעים אליהם לבית,
יושבים, תנסו לדמיין את זה, איך זה יכול להיראות, לפגישה שיש בה משהו טיפולי, בחדר של נער עם ההורים שליד, עם האחים שנכנסים לפעמים להפריע או לא להפריע, סקרנות, לפעמים זה יכול להיות אפילו יותר פרוץ, סתם בסלון של בית. מה זה אומר? איך אנחנו מרגישים שם כשאני מגיע למקום שהוא כל כך שונה מחדר הטיפולים? עוד מקומות שאנחנו מפעילים בהם עבודה, זה חצר בית ספר. אחת המנהלות שלנו פה בחטיבה לקידום נוער, טוענת ולא סתם, שהיום חצר בית הספר ממש נעשתה לזירת איתור, ואפילו עם סממנים רחוביים. אז אני לא יודע מתי הייתם בבית ספר לאחרונה, וחוויתם את הדבר הזה, כמה שיכול להיות שם האווירה אולי לא מוגנת, פרוצה מאוד מאוד, ואנחנו מגיעים לחצר בית הספר, וגם שם, מה עושה עובד קידום נוער בחצר בית ספר? האם אני שואף בעיקר לחזור לאיזשהו חדר שבו יהיו לי את המטופלים המוגדרים והמובנים שהופנו אליי אולי מבית הספר, או שיש לי גם איזשהו תפקיד בהפסקה, בחצר, ליצור קשרים? מי אני מולה? כל כך הרבה שאלות עולות שם. אחת השאלות המרכזיות שעולות, בפרט לאנשים שמגיעים מתוך התחום הטיפולי, זה מה הממדים הטיפוליים שקיימים בעבודה כזו? האם בכלל הם קיימים ממדים טיפוליים? אנחנו מכירים טיפול בתוך מרחב בעיקר של חדר טיפולים, הדברים שם מוגדרים, אני יודע מראש עם מי אני הולך לשבת, יש לי איזשהו תהליך ששנינו בתוכו, אני והמטופל, הוא יודע למה הוא מגיע, אני יודע למה אני מגיע. עכשיו קחו את הסמטה הזו, בחושך, בלילה, יכול להיות שאתם לבד עוד פעם, שזה עסק מאוד מאוד לא פשוט, ואתם פוגשים פה נער אקראי, או אולי חבורת נערים, או אולי נערה, אתם פוגשים פה, ותחשבו גם על הסיטואציה הבין מגדרית שיכולה להיות. מה זה אומר, איך זה יתפס, מה הפגישה הזאת, איך היא נראית? האם אני יכול לומר שיש שם סממנים טיפוליים? האם אני יכול להשתמש בכלים טיפוליים? הרי זה הדבר הכי הפוך לפגישה טיפולית. תחשבו רגע פנימה, על איך אני מרגיש כשאני הולך בסמטה הזו. אולי אני פוחד, גם אצלי זה יכול להתלבש על כל מיני הבנות של מה שאומרת סמטה כזאת חשוכה. איך אני יכול להפעיל שם בכלל משהו טיפולי, אם אני עצמי מרגיש כל כך, כל כך לא במקום? אז באמת הרבה הרבה שאלות עולות שם ברחוב, ואחת השאלות הבסיסיות זה שאלת המקצוע. מי אני כעובד קידום נוער? ועוד יותר מזה, מי אני ברחוב בכלל? כל כך הרבה שמות ניתנו לנו במהלך החיים האלה של המושג הזה שקוראים לו חטיבות לקידום נוער, או יחידות לקידום נוער ברחבי הארץ. החל ממדריכי חבורות רחוב, עובדים סוציאליים, אני במקרה עובד סוציאלי, לא כל האנשים פה עובדים סוציאליים. מה זה אומר להיות עובד סוציאלי ברחוב? האם כשאני לומד עבודה סוציאלית, היא מלמדת אותי? מה אני הולך לעשות ברחוב? האם אני חבר? אנחנו ניגע בזה בהמשך, אבל המון המון אלמנטים חבריים בעצם נמצאים שם בקשר הזה שביני לבין הנער. הנער יודע מי אני? גם אם אמרתי לו באיזשהו שלב, עדיף בהתחלה, שאני עובד של החטיבה קידום נוער, שאני עובד סוציאלי, שאני עובד של העירייה, שאני עובד במועדון, נתתי איזושהי כותרת ואיזשהו הקשר. הוא זוכר את זה? אני זוכר את זה? עובר זמן והקשר ביני לבין הנער, הנערים, החבורות, הופך להיות קשר אחר. כמה אני צריך לזכור מאיפה הגעתי, כמה הם זוכרים מי אני. האם אני מטפל? האם אני יועץ להם? האדם המבוגר שהם באים להתייעץ איתו? החכם, לא סתם רשמתי את הדברים האלה, כי עוד פעם בהמשך אנחנו ניגע בין הטיפול לתת עצה, מה זה אומר להיות חכם? בתוך סיטואציות רחוביות, יכולות להיות כל כך הרבה סיטואציות קשות, אלימות ברחוב, כל כך הרבה פעמים פגשתי את הדבר הזה, מה אני עושה שם אל מול האלימות הזו? מה האחריות שלי שם? לא צריך אלימות, דברים שאני רואה שיש בהם איזשהו הקשר מיני, פוגעני, מה התפקיד שלי אל מול זה?
שתייה, סמים, מה התפקיד שלי שם? יש לי תפקיד? תפקיד חינוכי יכול להיות לי שם? האם יש לי איזושהי אחריות על מה שמתרחש ברחוב? אז במועדון זה קל יותר, כי במועדון כן יש לי איזושהי אחריות, אבל ברחוב יש לי אחריות? או אני עובר אורח כמו כולם? זה שמשלמים לי, זה שאני עובד מטעם מישהו, נותן לי גם איזושהי אחריות על מה שמתרחש ברחוב? בעצם הייתי יכול לומר שהערפל הוא הדבר המרכזי שמלווה אותי בעבודה הזו. אבל הערפל זה לא ערפל חולף. זה ערפל שכל פעם מתרחש מחדש. אני יושב עם הרבה עובדים שכבר שנים נמצאים בעבודה הזו. והרבה מהם מתארים כל פעם מחדש את אותן תחושות. זאת אומרת, זה לא שפתאום אני מגיע לרחוב ועכשיו אני בא לבית של הרחוב. יש כאלה שמרגישים, אני זוכר לא מעט עובדים שגם הרגישו את הדבר הזה שפתאום הם ממש דמות מוכרת ברחוב ויודעים מי הם ומרגישים שהם יכולים להסתובב באמת בנינוחות אפילו ברחוב, אבל למרות הכל, הלא ידוע הוא אחד הדברים הכי מרכזיים שמלווים אותנו, גם את מי שהוא מלך הרחוב, שמתנהל ברחוב בצורה הכי הכי פתוחה וברורה לעצמו, בסוף, הערפל מאוד מאוד נמצא שם. אם הייתי מרחיב רגע את העניין הזה של הערפל, והייתי חוזר בכלל לחיים שלנו היום כמו שהם נראים, אנחנו עוברים שנה עכשיו, שאני לא יכול שלא לגעת בה, שנה מאוד מאוד מאתגרת, אחרי שנים שעכשיו נראות מבחינת ההתמודדויות כל כך קטנות, כשהיינו בתוך הקורונה, זה היה נראה לנו גדול. עכשיו זה נראה לנו איזשהו עבר נשכח וקטן כל כך אל מול השנה האחרונה. ואחד הדברים שמלווים אותנו גם בשנה האחרונה, בעצם זה הרבה ערפל, הרבה חוסר ידע, הרבה חוסר אונים. ועכשיו תיקחו את כל הרגשות האלה ותביאו אותם לתוך עבודתו של עובד רחוב, עובד מועדון, ו... זה הרגשות שכמעט ערב-ערב אנחנו נפגשים איתם. מתחיל הערב, תנסו להיכנס עוד פעם בדמיון לדבר הזה, אני מאמין שיש מי מכם אולי שעושה גם את העבודה הזו, אז מכיר את זה טוב, אבל אני עכשיו מגיע לקראת פתיחת מועדון, או אני עכשיו יוצא לזירה הרחובית שלי. אני לא יודע מה אני הולך לפגוש הערב. המגוון יכול להיות הכי רחב שאפשר. המגוון הרגשי שאני פוגש בערב אחד, הוא יכול להיות על כל סקלת רגשות כמעט. העוצמות יכולות להיות הכי גבוהות שיש, ולפעמים מן זמן כזה שפתאום אני פוגש בעיקר את עצמי, את תנועה מסביב. הכל יכול להיות בערב אחד. איך אני יכול להכין את עצמי לקראת ערב כזה? שאלות הזהות שלי כעובד חוזרות כל הזמן מחדש, כי אני בעצם לא זוכר, אני לא יודע מי אני. וכל ערב מחדש. אני צריך להזכיר את עצמי שנייה, יעקב, מי אני? מה אני פה? אני חבר, אני עובד סוציאלי, אני מחנך, אני מטפל. כל כך הרבה תפקידים שיכולים גם להשתנות בין רגע מתפקיד לתפקיד, כי אני אמור בהכרח להחליף תפקידים. לכן אם אני אנסה לדבר על ערפל, לא רק על משהו לא רצוי, לא רק על משהו שאני הולך אליו בלית ברירה, הייתי אומר שאולי יש לה גם לערפל איזשהו תפקיד. הערפל הזה בעצם מכניס אותי למצב של עמימות. העמימות היא לא סתמית, היא לא פשוטה, היא מעלה בי הרבה דברים קשים, אבל העמימות יש בה גם איזושהי דווקאיות. כי לקראת מה אני הולך? מה התפקיד שלי? ככל שאני יוצר מערך גבולות ברור יותר, זה אומר שיהיו את החבר'ה שבעצם זולגים לי מהמסגרת אותה יצרתי. ככל שאני מוכן להכין מסגרת שהיא רחבה יותר, זה אומר שיותר חבר'ה יכולים להיכנס בתוך המסגרת שלי. אז בעצם העמימות מה שהיא יוצרת, היא יוצרת לי את האפשרות של המשחק. אנחנו ניגע אולי בשקף הזה גם בסוף, כי בעצם המגוון שזה יוצר זה גם מגוון של דברים לא פשוטים, כמו פחד, כמו הרבה בדידות שיכולה להיות לי ברחוב, אבל יחד עם זה יכולה גם לתת לי מרחב יצירתי מאוד מאוד גדול. אני יכול לעשות המון ברחוב. ואני יקצין את זה ואומר שאני יכול לעשות כל כך המון, שזה כבר יכול להיות מסוכן. זאת אומרת, בתוך ההמון הזה, מי שמור עליי? מי יודע מה אפשר?
מי ישמור עליי שאני לא אפרוץ גבולות של עצמי, ובסוף הערב אני אגלה שלא הייתי עד כדי כך. או חס וחלילה, שיכול להיות גם שעשיתי משהו בלי משים, שלחלוטין לא היה נכון. אבל יחד עם זה עוד פעם, אני אחזור לטוב של זה. אני לומד להיות גמיש, אני חייב להיות גמיש. אני לומד להתחדש, אני לומד חדשנות כל הזמן. אני כל ערב מחדש מאתגר את עצמי סביב הדבר שלמדתי בפעם הקודמת. כמה אני כמסגרת, עכשיו אני אקח את זה יותר גבוה, כמסגרת, הייתי אומר, עירונית אפילו. כמה אני יכול לחדש בתחום העבודה שלי. אז אם אני יוצר מערכת, עוד פעם, מאוד מאוד ברורה, אני אהיה מאותגר מאוד מהר מחדש. אבל אם אני מצליח להגדיר איזו הגדרה קשה, כי כמערכת גם למערכת קשה לקבל הגדרה כזו, אם אני מראש מגדיר משהו שיש בו איזה שהם גבולות משתנים ועמומים כהגדרה בסיסית, אז זה נותן לי יכולת כל הזמן להתחדש, כי אני כל הזמן קורא את המפה מחדש, אני יוצא לרחוב, לומד את השינויים הרחוביים, לומד את השינויים הקבוצתיים, ואני נערך כל פעם מחדש, הן מול הפרט והן מול הקבוצה. בסוף, הרבה הרבה רעש. לא תמיד מתאים לנו גם. אני מצאתי את עצמי הרבה פעמים מייחל רגע לקראת שאני יוצא לעבודה, או רגע לקראת שאני יוצא לרחוב, או רגע לקראת שאני פותח את המועדון. הלוואי שהערב יהיה שקט. לשקט, יש כמה סממנים לשקט. יש שקט שהוא תלוי כמות, יש שקט שהוא לא תלוי כמות גם. זאת אומרת, שקט שהוא לא תלוי כמות, זה אומר שיגיעו אליי חבר'ה, או שיסתובבו בעיר, שאני אפגוש הרבה הרבה אנשים, אבל שנניח הם יהיו יותר על הסקאלה שמחפשי הדרך, עם שיחות עומק, הם ורבליים, הם נגישים, מאוד מאוד נעים, אבל זה לא בהכרח. יכול להיות שאני אפגוש הערב אלימות, יכול להיות שאני אפגוש חבר'ה שיבזו אותי, שלא יספרו אותי בכלל, יסתכלו עליי ויגידו עליי, מי אתה? ואומרים את זה, אומרים את זה לפעמים בפנים, מי אתה? בדיוק ישבתי עם עובד שבוע שעבר, שסיפר לי על סיטואציה דומה, שהוא ישב ברחוב, והיו סביבו כמה חבר'ה, שהוא מכיר גם אותם, היכרות כזו או אחרת, את אחד מהם הוא הכיר קצת יותר. ובסיטואציה היה משהו שהוא הרגיש כלפי אותו נער שהוא מכיר קצת יותר, שהסיטואציה הזאת הרחיקה את הנער, הייתה לו נעימה לו. ואז הוא שאל אותו, איך אתה מרגיש? ועוד כמה שאלות על הסקאלה של הרגש. ואותו נער אמר לו, תפסיק עם החפירה הזאת. קשה לי עם השאלות הפסיכולוגיות האלה שלך. אמר לו את זה בפנים. איך אותו עובד מרגיש? אני אגלה את הסוף, כי זה לא סוף הסיפור וזה חשוב. כי אם אנחנו כל פעם מגיבים סביב מה שאני מרגיש באותו רגע, אז הרבה פעמים אנחנו מפספסים את העומק של הסיטואציה. ושבוע אחרי אותו נער חזר אליו, והמשיך באותו שיח על הרגש, והחזיר לו ברמת הרגש, ושיתף אותו ברמת הרגש. כך שהרבה פעמים התגובה הראשונית גם סביבה אנחנו צריכים זהירות גדולה. אני רוצה לשתף אתכם באיזשהו סיפור שאני מאמין שכולכם מכירים אותו. אני מאוד מאוד אוהב אותו, אני חושב שהוא בסיסי בעבודה שלי. והייתי רוצה ללמוד אותו מחדש, כל פעם מחדש. ואני גם לומד אותו ככה. כל פעם לומד אותו מחדש. כל פעם שאני מדבר אותו, אני שומע משהו אחר וחדש על הסיפור הזה, ואני חושב שהוא בסיסי בעבודה הטיפולית בכלל, ובפרט לעבודת רחוב. אני מאמין שאתם מכירים את הסיפור, אני אספר אותו מהר. סיפור על בן מלך שהשתגע וחשב שהוא תרנגול הודו. קודם כל אני אספר לכם סתם קוריוז קטן, שאם תפתחו ויקיפדיה ותחפשו קצת על תרנגול הודו, מי הוא התרנגול הזה, תגלו שבאמת זה התרנגול הכי משוגע בעולם, אבל לא סתם משוגע, וזה מאוד קשור, מאוד מאוד קשור לעבודה עם בני נוער, זה תרנגול שעיקר השיגעון שלו הוא שיגעון סביב הזהות. אנחנו יודעים שנערים עיקר העבודה שלהם זה חיפוש זהות, הייתי אומר אולי היום גם, לא רק כנערים, חיפוש זהות זה עיקר העניין, אלא אנחנו גם כמבוגרים וגם כחברה, כנראה שאחת המשימות המרכזיות שלנו זה חיפוש זהות, והמילת סוגריים אפשר לומר שאולי הגענו לגיל ההתבגרות כחברה.
בכל מקרה תגלו שהתרנגול הזה, בכל ארץ קוראים לה לשם איזושהי ארץ אחרת. אינדיק, תרנגול יווני, תרנגול טורקי, תרנגול אתיופי. עכשיו, בכל מקום, באתיופיה זה לא תרנגול אתיופי. בכל מקום זה יקראו לו על שם איזושהי ארץ אחרת, וזה לא סתם. כי אחד מסממני השיגעון, וגם את זה לצערי אנחנו מכירים היום יותר מאי פעם, אחד מסממני השיגעון זה, כי אנחנו לא מדברים פה על שיגעון שהוא שיגעון קליני, אחד מסממני השיגעון זה שאני לא נמצא במקום שלי. ולא רק שאני לא נמצא במקום שלי, אלא כשאני לא נמצא במקום שלי, וזה דבר חשוב, כשאני לא נמצא במקום שלי, הדברים שזה מייצר בתוכי, אחד מהסממנים שלהם זה שאני משליך על האחרים. זאת אומרת, האחר הוא השם במצב שלי. וכל פעם אני מצביע באצבעות מסביב על איזשהו השם שהוא הוא העניין, שבגללו ככה זה נראה. אותו דבר גם נער. אז אותו בן מלך השתגע, הוריד את הבגדים, ישב ערום מתחת לשולחן, והתחיל לאכול שאריות שנופלות על הרצפה של חתיכות של לחם ועצמות. וכל הרופאים נואשו מלעזור לו ולרפוא מזה. כל הרופאים, כן, אבא שלו מלך, כל הרופאים. גם כאן יש משהו מאוד מאוד חשוב בכל הרופאים הזה. בואו נדבר לרגע על עניין של תהליך אבחוני. אבחון זה דבר מבורך וחשוב שנדע לעשות אותו גם. יחד עם זה שאנחנו יודעים לעשות גם אבחון, או יודעים לקרוא אפילו חומר קודם, על נער שאנחנו מטפלים בו, על כל מטופל שהוא. אחד הדברים שזה עלול לעשות לנו, זה להביא אותנו לייאוש. אם רופא גדול, או פסיכולוג גדול, או פסיכיאטר גדול, או אדם שאני מחזיק ממנו כאדם מאוד מקצועי וגדול, היה בקשר עם מישהו, והתייאש, אז גם אני עלול להתייאש. וזה אחד הדברים המסוכנים קצת בעניין אבחוני, שבדרך כלל אנחנו, מה שאנחנו עושים שם, אנחנו לוקחים מהידיעות הגדולות שלנו ומנסים למצוא אותם בפרט, או הפוך, מסתכלים על הפרט ומנסים למצוא את הפרט הזה בידיעות הגדולות שאנחנו יודעים אותם. בכל מקרה, כל הרופאים נואשו. זה אחד הדברים המסוכנים שעלולים לקרות, וגם שמעתי את זה לא אחת, נערים שכבסיס אומרים לי, אולי ראית אותו, אתה לך שהתייאשנו, או אין מה לעשות איתו. או הוא כבר הוציא את עצמו לחלוטין, אנחנו כולנו לא יכולים ליצור איתו קשר, ועוד ועוד, וכשאני מגיע למצוא נער ברחוב, או במועדון, כשהידיעות הבסיסיות שעומדות לי, זה שהוא סרבן טיפול, אני בבעיה וגם הוא בבעיה. אז זה דברים שעדיף קצת לשכוח אותם. יום אחד מגיע חכם ואומר, אני מקבל על עצמי לרפוא. גם אני מקבל על עצמי, או איזשהו כלי מאוד בסיסי, שהיום כבר פחות מדברים אותו, והלוואי שהיינו מדברים אותו יותר, כי הרבה פעמים הכלי הזה הוא זה שהביא אותנו בכלל למקצוע הזה. ואם אנחנו שוכחים אותו, אנחנו עלולים לעשות עוול לעצמנו. מה זה אומר? אני מקבל על עצמי לרפוא. אני אגיד את זה בזהירות, כי יש בזה משהו מסוכן, אבל את המושג מסירות נפש, שמעתם? חשבתם אותו פעם? הרגשתם אותו בעצמכם? זאת אומרת, איזושהי תנועה פנימית שמביאה אותי למפגש מסוים, או לכיוון בחיים, או לעבודה, ויש באיזשהו צד מאוד מאוד עמוק שמוביל אותי. אני מוכן למסור את הנפש על משהו. האם הרגשתם את זה פעם על עצמכם? אולי שיש איזשהו אדם מולכם, שהאדם הזה כל כך, כל כך רואה אתכם, שאתם מרגישים שאתם כל עולמו. זה אני מקבל על עצמי. הרגשה הזאת, שאני יכול לתת למישהו, או שמישהו מקבל, שהאדם שמולו הוא כל עולמו. זה קשה, בפרט שיש הרבה כאלה שאנחנו רוצים שהם יהיו כל עולמנו, אבל השאלה אם אנחנו יכולים להחזיר את הביטוי הזה למקצוע, את הביטוי הזה של מסירות הנפש, ולדבר בזה באמת, לדבר על זה באמת. בכל מקרה אותו חכם מגיע ולא מדבר הרבה. מה שהוא עושה הוא בעצם נראה קצת כמו בן המלך שלנו, מפשיק את עצמו, גם כן ערום, יושב תחת השולחן, וגם כן אוכל פעורים ועצמות, ויצירת הקשר הראשונה של מי? של בן המלך. בן המלך שואל אותו, מי אתה ומה אתה עושה פה? תראו תשובה חשובה, הוא משיב לו, מה אתה עושה פה? מה הוא לא שואל אותו? הוא לא שואל אותו, מי אתה? למה הוא לא שואל אותו מי אתה? למה הוא שואל אותו רק מה אתה עושה פה? אני חושב שגם פה יש איזשהו עניין בסיסי,
שחשוב לדבר עליו, וגם אותו אנחנו לא תמיד מדברים, והוא ההבנה שבמובן מסוים אני יודע מי הוא. מה זה אומר במובן מסוים? אני לא יודע מי הוא בתפיסה הבסיסית שלו, לא יודע מי הוא רוצה להיות. אבל כשאני הולך לפגוש מישהו ברחוב, קודם כל אני יודע שהוא אדם, וזה חשוב. זאת אומרת, אם הוא יענה לי, כמו שהוא עונה, אני אינדי, אבל זה היה לשאלה מי אתה, אז זה אומר שגם אני מאמין לו במובן מסוים, כי שאלתי אותו מי אתה. אז הוא ענה לי שהוא אינדי, הוא ענה לי שתרנגול הודו. לזה אני לא מאמין. אני יודע שהצורה היא סימפטום, היא לא העניין באמת. ולכן אני לא שואל את שאלת המי. אני שואל בעצם, מה אתה מחפש פה? מה אתה עושה פה? אני יודע שזה ילך לשאלת הזהות. והוא אומר לי, אני אינדי, אני תרנגול הודי. גם הוא, גם החכם שלנו אומר, אני גם כן תרנגול הודי. תכף נחזור על זה, אני רק אסיים את הסיפור. הוא אומר, ככה הם יושבים איזה זמן, עד שנעשו רגילים, הרגילות מאוד חשובה, ואז רומז החכם כלפי מעלה, ומביאים להם לאט לאט בגד ועוד בגד, ואז מתחילים גם לאכול אוכל אמיתי, ועולים מעל השולחן, עד שכך יתנהג איתו, עד שריפא אותו לגמרי. האם הוא ריפא אותו באמת, דרך אגב, או שהוא נשאר גם תרנגול הודי? שימו לב לציור הזה שבחרתי, אם אתם רואים אותו. אני לא סתם בחרתי את הציור הזה, כי מאוד אהבתי אותו. מה שרואים פה, שדווקא מתחת לשולחן יש בן אדם, אבל מעל השולחן יש תרנגולי הודו. למה אהבתי את השולחן, את הציור הזה? הרבה פעמים זו הרגשה שלי ברחוב. וצריך להיזהר גם מההרגשה הזו, אבל יש בה הרבה הרבה אמת. למה אותו נער בורח לעיר? או למה הוא משתגע? למה הוא לא מוכן לשבת ליד השולחן? אז הרבה פעמים נגלה שאחד הדברים הבסיסיים שמוציאים אותו מהעולם המסודר, מוציאים אותו מבית ספר, מוציאים אותו מהבית, מוציאים אותו מהחברה בה הוא גדל, מוציאים אותו לפעמים ממש מעולמו. זה דווקא בגלל ההרגשה שהוא מרגיש שכולם תרנגולי הודו. כולם משוגעים. סביבי, ככה אני מרגיש. אז אני בורח. אני לא רוצה להיות חלק מהדבר הזה. ואז מגיע הרופא. למה שהוא ירצה ברופא הזה? למה שהוא ירצה במטפל הזה? למה שהוא ירצה במבוגר הזה שעכשיו בא ליצור איתו קשר עם מה שהמבוגר הזה מחזיק איתו כבסיס? זה איזשהו רצון לקחת את בן המלך או את הנער הזה ולהחזיר אותו לעולם המשוגעים. מבחינת התפיסה של הנער, למה שהוא ירצה קשר כזה? אם אני עובד סוציאלי ובאוטומט הוא אותו נער בעולם שלו, יש לו קודים, מה הוא עובד סוציאלי, מה הוא מבוגר, מה הוא אדם עם זקן, מה הוא אדם עם פאות. וזה דברים שהם חשובים גם בפרטים הקטנים. מה זה עושה לאותו נער באוטומט, בראשוניות? מה זה עושה לו? כמה אנחנו צריכים להיזהר עם הדבר הזה? והייתי מוסיף גם עוד משהו, זה לא רק להיזהר, זה לא רק כאיזושהי טקטיקה של איך אני פועל מולו. זה משהו הרבה, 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 הרבה יותר עמוק מזה. חשוב להפעיל פה משהו שהוא לא כמסכה, אבל הוא קשה. למה הוא קשה? אבל הוא מבורך, כי הוא, נקודת היציאה שלנו לעבודה, היא צריכה להיות מאוד מאוד פנימית שלנו. ובנקודה הפנימית הזו, כשאני אומר לנער, זה לא במילים אפילו, שאני איתו, או שגם אני תרנגול הודו, שגם בי יש צד משוגע, אני לא עובד עליו. אני לא עושה את זה בשביל להרים אותו חזרה מעל השולחן, זה לא הנקודה. אני רוצה לתת לו כלים. אני רוצה שהוא יצליח לשמור על איזשהו שיגעון אפילו אל מול העולם במובן מסוים. תחשבו על עצמכם, כמה אנחנו מתגעגעים לפעמים אחורה לאותם ימים שהיינו קצת יותר משוגעים אולי, או העזנו קצת יותר, או העזנו לבר שאנחנו נהיה עצמנו, ואנחנו מפחדים קצת לדבר את זה. כן, אני ואתה נשנה את העולם. האם כמבוגרים אנחנו מעיזים לומר את האמירה הזאת עוד פעם, או ששכחנו? יש בזה משהו משוגע קצת. על זה אני רוצה לשמור, שאני מול עצמי, בוודאי מול הנער. אני צריך לזהות בתוכי איזושהי נקודה. והייתי אפילו מרחיב את זה הרבה הרבה יותר מזה, זה פחות נוגע לענייננו, אבל זה נוגע.
שגם בכלל בעולם הטיפולי, כשאני בא לאיזשהו טיפול, מאוד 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 כדאי שתהיה לי מראה אל מול עצמי כל הזמן, ולחפש את מה שהמטופל מעלה לחפש בתוכי. לא ללכת לאיבוד, לא לשכוח מי המרכז פה, אבל לחפש, לעשות עבודה פה, כי העבודה פה היא זו שמזרזת את העבודה, או היא יוצרת באמת גם את העבודה שנמצאת בתווך בין שנינו. אפשר ורצו לדבר על הסיפור, על הסיפור הזה עוד הרבה, היה חשוב להביא אותו, כי הוא מלווה אותי כל הזמן, ויכול שבהמשך אנחנו ניגע בו עוד קצת בסיפור הזה. את המושג הזה ייסוג, האם אתם מכירים? מאמין שכן, התמונה שאתם רואים זה ניידת אלם בכיכר ציון, מאמין שאתם מכירים את ניידות אלם, אם לא זה מילה לדבר הזה, עמותת אלם מפעילה ניידות ברחבי הארץ, שהניידת עוברת פה בירושלים וככה, עוברת, יש לה כמה מקומות קבועים במהלך השבוע, חמישי בלילה נמצאים בכיכר ציון, חונים, מוציאים החוצה שולחן, כיסאות, יש שתייה חמה, יש קצת משחקים, ובעצם יוצרים בתוך הרחוב איזושהי מעין בועה, או מקום שהוא קצת אחר, אבל בועה מאוד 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 לא מנותקת. למושג הזה בעצם, שזה דוגמה מסוימת לאיך מפעילים את זה, קוראים ייסוג, או שזה הגיע מתוך המושג הלועזי של reaching out, או outreach, מושג ידוע, והעברית שלו הוא או ייסוג או שחרור. פה אתם רואים דבר בסיסי שפשוט לקחתי מתוך הגדרה של ויקיפדיה למהו הייסוג והשחרור, וחשוב לי לקרוא את זה רגע, כי בתוך הדבר הזה תמונות כמה שאלות מאוד מאוד חשובות שיכולות למקד אותנו קצת. אז מה הפעילות הזאת של הייסוג? זו פעילות הנעשית לעתים רבות על ידי אנשי מקצוע, כגון פסיכולוגים, עובדים סוציאליים או על ידי מתנדבים. הפעילות מיועדת, תקשיבו טוב, לשם מיפוי צרכים של פרטים, משפחות או קהילות, וכן על מנת ליצור מוטיבציה או אמון אצל אנשים שאינם פונים עצמם לטיפול, אנשים ללא מוטיבציה או כאלה שאינם מכירים את זכויותיהם. אז מה התפקיד שלנו שם? זה המשך המושג הזה מאנציקלופדיה נוספת, שהפעולות נעות בטווח שבין שיווק אקטיבי, שמטרתו לידע את האוכלוסייה לגבי שירותים מסוימים, ועד מתן השירותים עצמם. אני רוצה לאתגר את המושג הזה קצת. כשאני קורא את המושג הזה, בפרט את החלק הזה של המושג, אני שומע בזה גם פטרונות מסוימת. כי אני בא לתת שירותים מסוימים. או הייתי אומר, במטרה למשוך את האוכלוסייה, את לקוחות היעד, לשירותים אותם אני נותן. האם זה הכל? כי כך זה מרגיש לי אולי מניפולציה קצת, או תכסיס. כן, אני יודע את האמת. אני יודע מה טוב לכם. הבעיה שלי, שאני לא יודע איך להתחפש או איך למשוך אתכם, לטוב אותו אני יודע. עכשיו, יכול להיות שאני יודע כמה דברים טובים, אבל כמה זהירות צריך עם הדבר הזה? האם אני יודע מה טוב עבורו? האם אני יודע מי הוא? קודם כל אני צריך לדעת מי הוא. האם אני יודע מה חסר לו? האם בתוך המקום הזה שעכשיו אני בא לפגוש נער, נערים ברחוב, האם כל הדבר הזה זה כן, המושג חיזור? האם אני מחזר לכם בשביל להגיע לאותה נקודת זמן בהם הם יהיו מטופלים שלי, בהם באותה נקודת זמן בה אני אוכל לשייך אותם למענים אחרים שאני נותן בחטיבה לקידום נוער, או להביא אותם למענים? האם זה רק זה, או שיש פה משהו אחר? אם אני נמצא עכשיו בקשר עם נער, וזה יכול להיות הרבה, הרבה, הרבה זמן שתדעו. זאת אומרת, יש זמן לבשלה ארוך מאוד שיכול להיות שם. אני יכול לדבר איתכם לפעמים על טווח של שנים, בקשרים של שנים עם נערים, ושלא הבאתי אותם אליי למשרד בסופו של דבר, וגם יכול להיות שהם לא נעזרו בשום מתן שירותים שלנו. והאם לא היה שם כלום על פני השנים האלה? או שיש שם משהו מאוד מאוד משמעותי, אבל הוא אחר. זה חוזר אולי להגדרה הקודמת קצת של המיפוי. או הייתי רוצה אבל להשתמש בשם קצת אחר, כי המיפוי יש בו משהו מאוד של העולם הזה. אולי יש לי קושי קצת עם העולם, איך שהוא מתנהל. הייתי רוצה משהו אחר, לא הייתי רוצה רק מיפוי, הייתי רוצה באמת איזה לימוד של האחר שמולי. לימוד של השטח, לימוד של האחרים.
לימוד עמוק. אני רוצה שילמדו אותי. אני מאמין שכל אדם רוצה שילמדו אותו. מה זאת אומרת ילמדו אותו? שיגעו בו. שיהיה שם איזשהו קשר. אני מאמין שקשר הוא ממש, הייתי אומר, מטרה אפילו בפני עצמה. זה לא רק בשביל. הדברים האחרים הם לא מגונים, כן? יש לנו דברים שאנחנו רוצים לתת. ואם מישהו צריך ולא יודע, איזה יופי שאני יכול להביא את זה אליו. איזה יופי שאני יכול לייצר מענה ברחוב, מענה בשכונה, מענה בשטח. איזה יופי שאני יכול לעשות את זה. זה לא מגונה. אבל לא נשכוח שעל הרצף הזה יש עוד הרבה, ואת הרבה הזה אני רוצה להבין ולדעת. סליחה, היה פה איזו קפיצה. רגע, בין שני המושגים העבריים של המושג reaching out. אז כמו שאמרנו, זה ייסור או שחרור. אני רוצה לשתף אתכם במחשבות שלי קצת על הדבר הזה, כי זה אולי מראה עוד איזה נטייה בסיסית, ממנה אני רוצה לצאת לעבודה. המושג ייסור, כן, יש בו מושג, יש בו משהו שאני צריך להשיג בדבר הזה. מהו שחרור? אם אתם מכירים את המילה הזאת, מהי שחרור? מהו שחרור? איפה זה מגיע? שחרור. מכירים את החיות בטרף? לשחרר לטרף. יפה מאוד, לשחרר לטרף. מה זה אומר לשחרר לטרף? לכאורה גם שם אני משחרר לטרף מה שאני רוצה להשיג, אבל זה לא מתחיל משם. הלשחרר לטרף מגיע מההבנה של מה זה הדבר הזה לשחרר. מלשון מה זה לשחרר? לשחרר זה מלשון שחר. מה זה שחר? שחר זה תחילת היום. מה אני עושה בתחילת היום? כשחיה משחררת לטרף, זה אומר שזה הדבר כאילו הכי חשוב לה עכשיו, לכן גם מושג שחר מופיע שם. הדבר הראשון שקיים בעולמה, זה אותו טרף שהיא רוצה להשיג. אבל כשאנחנו ניקח את זה אלינו, נבין שכשאני משחרר למשהו, זה אומר שהדבר הזה הוא כל כך חשוב לי, שהוא הראשון בעולמי. עם שחר, זה הדבר הראשון בעולמי. עכשיו תנסו לקחת את זה עליכם. איך אני מרגיש שיש מולי אדם שמשחרר למפגש איתי? זה לא להשיג משהו. זה הרבה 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 יותר עמוק. הוא משחרר אליי. תנסו, אני בטוח שאתם מכירים גם כזה דבר, את התחושה הזאת. לצערי יכולה להיות קצת נדירה, לא יכולה, היא נדירה קצת. אבל תנסו לחשוב אפילו בעולם שלכם על מפגשים שהיו לכם. מה ההרגשה הזו? שאתם מגלים שיש מולכם אדם שמשחרר אליכם, שאתם הדבר הנפלא ביותר שהוא פגש במהלך היום. איזו הרגשה רפואית, כן, יש בזה כבר, או לפני בכלל, שאני מתחיל לעשות שם איזשהו תהליך. בעצם זה שהאדם שמולי מרגיש את הדבר הזה, הוא כבר יצא בריא יותר לעולם. ולכן אני כל כך אוהב את המושג הזה, שחרור. אני חושב שיש פה משהו שמתאר בעצם גם את ההבנות הבסיסיות איתם אנחנו רוצים לצאת לעבודה. אני רוצה לתת לאנשים שמולי את ההרגשה שהם הדבר הכי חשוב בעולם שלי. הדבר הזה, כשהוא יגיע, הוא כבר רכיב טיפולי, הכי עמוק שיכול להיות. יכול להיות שזה הדבר הכי גדול שאני יכול לתת לאותו אדם. מה הבעיה בו? הבעיה בו, שהוא לא נראה או לא נתפס אצלי כטיפולי, ועוד יותר מזה, אני לא חווה את האחר כמו שאני חווה אותו במרחב הטיפולי. כן, במרחב טיפולי, מה זה המרחב הטיפולי המוכר? אני חושב שמבחינת זמנים אנחנו לא נוכל להיכנס לתוך כל הדבר הזה, אבל בצורה מאוד מאוד גדולה, אז כשאני יוצר מרחב טיפולי, אני בעצם יוצר איזשהו מרחב, שיש בו תהליך, אני יוצר מרחב שאני יכול ליצור בתוכו דברים שכרצוני, המרחב הפוטנציאלי, המקום הזה בין הדמיון למציאות, מקום מאוד מאוד מוגן, איזשהו מחל שאני נותן לו את הדבר הכי הכי מוגן, אבל אני רואה שמה תהליך. לעומת זאת, ברחוב זה לא תמיד קיים, או לרוב זה לא קיים, אני לא תמיד אראה את התהליך. לא תמיד אני אפגוש נער עוד פעם. האם
אם לא פגשתי אותו עוד פעם, לא היה שם תפקיד, אז אני טוען לומר שתמיד יש תפקיד. תמיד תמיד יש תפקיד. אני אגיד רגע דבר בסיסי עוד פעם ביחס למרחב הטיפולי הזה, כי אחד הדברים שאני רוצה לבוא ולומר, שתדעו לכם שהכלים הטיפוליים שאנחנו צריכים להשתמש בהם ברחוב, הם מאוד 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 גדולים, עמוקים ורבים, הבעיה שהם לא נראים. לא תמיד, ואנחנו צריכים להפעיל אותם. כשאני תופס נער, אני מבין שנער יהיה קשה לו, המרחב הסגור הזה עלול לסגור עליו, עלול להלחיץ אותו, עלול לתת לו הרגשה של אין מקום, בניגוד למה הדבר שאני רוצה לתת לו מקום, הרגשה יכולה להיות הכי אין מקום שבעולם. יש נער, שבמשך שנים הייתי איתו בקשר, הוא כבר לא נער, והקשר שלנו היה תמיד קשר או במועדון או ברחוב, במשך שנים, עם שיחות מדהימות שהיו בינינו, אבל דבר אחד לא קרה. לא התכנסנו למרחב טיפולי מוגדר אף פעם. הוא הרבה פעמים פגשתי ברחוב ואמר לי, יעקב, אולי ניפגש השבוע. ואמרתי לו, בטח, בוא ניפגש השבוע, קבענו זמן. אני חושב שעשרות פעמים קבענו זמן. מעולם הוא לא הגיע, זה הפך, הייתי אומר, להיות כמעט בדיחה בינינו, אבל זו הייתה בדיחה מאוד מאוד רצינית. כי אני הבנתי שהוא צריך שאני אקבל לו את הזמן, ושנינו הבנו שיש שם עומק רצוני מאוד גדול, אבל כנראה שזה לא יתממש, אבל זה לא אומר שהוא לא יקבל. כי הוא מקבל במפגשים אחרים, הוא צריך גם להרגיש שאני מוכן לפנות בשבילו את כל הזמן שבעולם. הדברים התכנסו אלינו. מכירים את המושג הזה, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. אני אוהב את ההקבלה הטיפולית של זה, בשבתך בביתך, בהקבלה הטיפולית, זה הטיפול שאנחנו לומדים אותו בצורה מסודרת. אנחנו יושבים ולומדים, ואיך אמורה להיות פגישה, ומה הכללים של פגישה, ומה הכלים הטיפוליים, ואיזה כלים טיפוליים יש לנו, וזה כל כך חשוב, אבל זה מתכנס לבית, בשבתך, בביתך, אני מוגן, המטופל מוגן, אני יכול להשתמש במערך, אני יכול להכין. יש משהו כל כך מנוסח וכל כך בריא, איך זה נראה בדרך? מי מלמד אותי ואיפה מלמדים אותי? מה התורה הטיפולית של בלכתך בדרך? האם לומדים את זה איפשהו? אני הייתי מאוד רוצה ללמוד, אני חושב שהיום כבר ברוך השם יותר לומדים. אבל זה כל כך קשה לקחת את המכלול הזה שלמדתי על בשבתך בביתך ולראות איך הוא מיושם בדרך. איך זה נראה בדרך? הכל התכנס אלינו בסוף. איפה אני פוגש את הנער ברחוב? איפה שאני פוגש את הנער ברחוב, זה פנימה. ככל שאני אבין את הדבר הזה, שהמרחב שלי הפנימי, הוא המרחב שמכיל גם את האחר. כמו שאמרתי, אותו דבר בדיוק בחדר הטיפולים. אבל בחדר הטיפולים, יש גם מרחב חיצוני שנראה ככה. הייתי אומר שזה יכול לעשות אפילו איזשהו היפוך, שחס וחלילה, במרחב הטיפולי המוגדר, אני עלול לשכוח שבסופו של דבר, המרחב הפנימי הוא המרחב הקובע. כן, אז יש משפט שאני אוהב, שכשיש לאדם לב, לא שייך אצלו מקום, כי הוא מקומו של העולם. ההבנה שכל ההתרחשות שהיא עכשיו חוצה אליי, היא בעצם נמצאת פנימה. זה הופך את הדברים. כשאני מגיע לרחוב עם תפיסה כזו, אני יכול אפילו להרגיש אולי, שאפילו ברחוב אני מארח, כי אני מארח בפנים, אני לא מארח בחוץ. זה לא תמיד קל, זה מה שאנחנו צריכים להזכיר לעצמנו תמיד, ולפעמים אנחנו מגיעים חשופים ולא מצליחים אפילו לעשות את זה, אלא רק מתכנסים פנימה. זה לא תמיד פשוט, אבל הדבר הזה הוא מאוד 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 חשוב בשביל ההבנה שלנו, שמשהו אחר צריך לקרות, והדבר האחר הזה מתחיל מבפנים. אני כל מה חוזר למקום הזה, למקום הפנימי, כי אני חושב שהוא קריטי תמיד, ובעבודה הרחובית אם נלך איתו לאיבוד, לא יהיו לנו כבר גבולות. יש פה משפט קטן שגם הוא שיעור בפני עצמו, אני חושב, הרצאה בפני עצמה, שרק כשאני מארח מישהו, אני גם מבין תמיד שיש גם מה שאני רוצה לקבל מהאורח שלי. בתפיסה הטיפולית הייתי אומר שזה משהו שתמיד נמצא. ההבנה שמי שמולי, אני רוצה גם לקבל ממנו. ועוד פעם, תדמיינו את עצמכם בתוך סיטואציה כזו. יש מישהו, כמו שאמרנו, הוא משחרר אליכם. לא רק שהוא משחרר אליכם, אלא אתם
הדבר החשוב ביותר בעולמו. לא רק שאתם הדבר החשוב בעולמו, אלא שהוא באמת מאמין שיש משהו שאתם יכולים לתת לו. לא לשכוח, הוא המרכז. אבל אני יכול לקבל ממנו. כשאני מארח אני לא מפחד גם. כשאני פחות מפחד אני יותר קשוב. כשאני יותר קשוב אני יכול יותר להתבונן, ובאמת לראות מה האדם שמולי מביא. איזה אלמנט טיפולי עמוק יש בדבר הזה, שאני מרגיש שהאדם שמולי זיהה בי משהו שאני יכול לתת לו. אני מכיר בעולם שלי לא מעט מקרים שאני הרגשתי ככה, אני מקווה שגם היו מולי אנשים שזה מה שהם הרגישו, כי אני יודע כמה גדול הדבר הזה. אז נחזור למקום הפנימי הזה. אני אוהב את המושגים של ריבוע ועיגול, כי זה, יש בזה משהו סימבולי שקצת מדמיין, נותן לנו איזשהו דימוי שאנחנו יכולים לאחוז בו. להיות ריבוע בתוך עיגול. ברחוב, או אני חושב אותם, בכלל בחיים, עיגוליות יש בה משהו מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, בטח ברחוב, בטח במועדון, אני צריך לזוז, אני צריך להיות גמיש. אני צריך שהגבולות שלי לא תמיד יהיו נראים לעין, כי זה ירחיק את האחר. אני חייב להיות עיגול, אבל אז יש סכנה. כי אם אני עיגול, מי שומר עליי? מי יודע איפה אני אתגלגל? כמו שאמרתי, ואני יכול לספר על זה הרבה סיפורים גם, על מקומות שהעיגול יתגלגל קצת יותר מדי. לפעמים הקצת יותר מדי הוא לא נורא, כי לפעמים כשאנחנו עוברים גבול, גילינו שעברנו גבול, אז למדנו, כשאנחנו בתוך לימוד זה לא נורא. למדנו ואנחנו נשתכלל. אבל לפעמים גם זה דברים לא פשוטים שהתרחשו. בשימת לב. כי אני זורם, כי אני גמיש, כי אני עגול, כי שכחתי מה השם שלי. שכחתי מה אומרת הכותרת שאיתה אני מגיע. וכששכחתי את זה, אני פתאום מוצא את עצמי, בתוך מציאות, פוגענית חס וחלילה, כשאני הפוגע חס וחלילה. שהתבלבלתי, ששכחתי כבר את המיקומים, חס וחלילה. ולכן מה? חשוב שיהיה ריבוע. אבל כמו שאמרנו, עם הריבוע בחוץ, אני לא זז לשום מקום, אני ריבוע. ולכן צריך שבחוץ יהיה לי עיגול, אבל בפנים בתוכי אני מגדל ריבוע. ריבוע שאני לומד אותו כל הזמן. הריבוע הזה הוא איזשהו דין ודברים פנימי, כן, דין, המושג דין, יש בו משהו מאוד מנוסח, מאוד ברור, אבל הניסוח, בשונה מניסוח רגיל, זה ניסוח שנלמד כל הזמן. מה עשיתי הערב? איך הגעתי הערב? איך הגעבתי הערב? למה עשיתי ככה? למה הגעבתי ככה? מתוך איזה מציאות הגעתי לרחוב? מה עברתי בבית רגע לפני? מה עברתי עם העמיתים שלי במועדון או בחוץ? איפה נעלבתי מנער הערב? בתוך כל הדבר הזה, להבין את זה בתוך הריבוע הזה, ולהידיין שם הדיון הכי אמיתי והכי כנה. ואם זה לא ככה, זה מתחיל להיות מסוכן. כי בניגוד עוד פעם למערכת רגילה, שעכשיו אני יושב בתוך מקום טיפולי מוגדר, גם בחוץ יש לי ריבוע הרבה יותר מנוסח. יש כללים, אני נראה כלפי חוץ גם. יודעים מה אני עושה או לא עושה? העצם החדר שנכנסים אליו, המטופל שלי כבר יודע לאיפה הוא מגיע. השכנים שלי לחדרים אחרים יודעים, יש משהו הרבה יותר מוגן וחשוב. אבל מי שומר עליי כשאני ברחוב? ולכן חייבים לגדל את הריבוע הזה, הוא קריטי. אם אין את הריבוע הפנימי הזה, אם אין הבנה פנימית שכל הזמן נמצאת בלמידה, וכל הזמן נמצאת בדיון פנימי, אז אנחנו עלולים למצוא את עצמנו, חס וחלילה, במקומות מאוד לא טובים. מי עוזר לנו להיות בתוך הריבוע הזה? אז קודם כל באמת, זה אחריות שלנו. ועוד פעם, אחריות הטיפולית הזאת, אני חושב שהיא לא עוזבת אותנו אף פעם, כמובן גם בחדר הטיפולים הכי מוגדר. בסוף חייבים שיהיה את המרחב הפנימי המאוד מדובר ומאוד נלמד הזה. ברחוב זה הרבה הרבה יותר מוקצן, ולכן גם הרבה יותר, אני חושב, איכותי מבחינת מה שזה מלמד אותנו כעובדים. הריבוע הזה מאוד חשוב, שיהיה לי את החברים שלי שאיתי, את אנשי הצוות שאיתי, חשובים מאוד מאוד. אני חשוב מאוד דיבור של לפני יציאה, של בסוף ערב, הדרכה קריטית. חייבים הדרכה טובה כעובדי רחוב. תמיד הדרכה טובה צריך. כעובדי רחוב זה פי כמה, ובחס וחלילה אנחנו עלולים לשכוח את זה, כי עוד פעם, כי כל החזות החיצונית היא חזות הכי אחרת שיש. יאללה, בוא נזרום, בוא נעגל פינה,
כי אני צריך להיות ככה, אל מול החבר'ה, זה האווירה שאותה אני רוצה לתת. כלפי פנים, אני חייב להיות משוכלל. אבל זה הופך את זה למשימה קשה, אבל קריטית. אני חייב להקפיד שההדרכה שתהיה איכותית, אני חייב להקפיד להביא את עצמי בצורה כנה מאוד מאוד. אני חייב שביני לבין אנשי הצוות האחרים שסביבי, תהיה כנות ותהיה למידה, כי אחרת אני מוצא את עצמי במקומות מסוכנים. נגיד יעקב, כמה... אני אגיד שאנחנו בחמש דקות האחרונות, ואני אשמח ככה, יש איזה שתי שאלות בצ'אט, אז... מצוין, מצוין. אז מקסימום אפשר גם לוותר על כמה דברים אחרים, אני אשמח לשמוע את השאלות ולסכם דרכם אפילו. בסדר גמור, אז ככה, השאלה הראשונה שנשאלת מעבר לעבודה של העובדים הסוציאליים, מה לדעתך התפקיד של הקהילה או החברה בטיפול בנוער רחוב שלא משולב במסגרות? ואולי גם אני אחבר את זה לשאלה השנייה, לגבי שילוב של נוער רחוב בתנועות נוער, אם זה נראה לך איזשהו מענה שיכול להיות רלוונטי. אני באמת חושב שהשתי שאלות האלה נוגעות אחת בשנייה, כי בגדול הן מדברות על הניתוק של הנוער שאיתו אנחנו עובדים מהמערכים הקהילתיים שלהם, כי גם תנועת נוער זה בעצם איזשהו מערך חברתי קהילתי שניתן לנערים האלה, וכמובן החברה הקהילה בה הוא גדל. הייתי אומר שהדבר הזה, אנחנו צריכים להחזיק בתוכנו המון דברים. וזה יכול להיות גם באמת איזשהו סיכום טוב אפילו. כמו שאמרתי, ברחוב אנחנו יכולים ללכת לאיבוד. ואנחנו צריכים להיות מאוד משוחררים ולהחזיק את כל האופציות בתוכנו. אל מול הנערים ברחוב, אם אני ישר יביא להם את הממדים של החיבור לקהילה, של החיבור לתנועת נוער, של החיבור להורים, של החיבור לבית הספר. כן, אפשר להרחיב את השאלות האלה שנשאלו לעוד הרבה הרבה מעגלים בחיים של הנערים האלה. אם אני ישר שם את זה, יש סבירות מאוד גבוהה שאיבדתי גם את הנער וגם את הקשר, ועוד הרבה דברים שאני לא יכול לפעול באמת שום דבר. כי אני עוד לא יודע מה עולמו, ואני לא יודע למה הוא יצא והתנתק מהעולמות האלה. ולכן, אני אמור לשים את זה בצד. חס וחלילה, אם אני אשים את זה בצד, אני עלול גם לשכוח מזה. ואז עוד פעם אני נמצא מול הקשר, עם המון, מול הנער בקשר, עם המון החלה, במשך המון זמן, אבל שוכח את החברה, שוכח את ההורים, שוכח את תנועת הנוער, שוכח את הבית ספר, שוכח עוד הרבה הרבה דברים, אסור לי לשכוח. אני אמור להחזיק בתוכי המון דברים. אני יכול להראות פה בדבר הזה כמה דברים אחרים. כן, אני צריך להיות מכוון מטרה, להיות גמיש. אני צריך להסתכל על הפרט, וכל הזמן גם על הקבוצה, גם ברחוב. יש לי קבוצה, אפשר להשתמש בקבוצה. גם בקבוצה, בנער הזה גדל. בהחלט יש מקום לחבר אותו. בשביל להגיע לאותו מקום של יישום, אני חייב קודם כל להיות בתוך הקשר. אני חייב להבין מול מי אני נמצא, ואני חייב להחזיק את המקום הזה של הקשר, כי הוא, אני חושב, הדבר הכי קריטי. כלפי הקהילה, מה המקום של קהילה? אם קהילה תבין שקשר הוא הדבר המקרב או הדבר המרחיק, יכול להיות שהקהילה עצמה תדע לשים בצד עוד הרבה דברים חיצוניים שנראים, ולהתייחס ישר לממד הקשר. אני מבטיח גם לקהילות וגם למשפחות, שברגע שאנחנו מוכנים להכיל, מוכנים ליצור קשר, הרבה מממדי הסיכון, הרבה יותר נוחים לעבודה, והייתי אומר, לפעמים אפילו נעלמים. אם אנחנו כחברה מסכימים להסתכל אחרת, מסכימים להיות בקשר. לא לבוא לפתור בעיות. לפתור בעיות זה בקצה. לא להחזיר אותם לקו, כי משם הם ברחו. אלא, קודם כל, אני רוצה להחזיק פה קשר. הקשר הוא הדבר המרפא הכי גדול. ואחר כך, כמו שאמרנו, להחזיק עוד הרבה דברים שבתוכם, גם קהילה, כמובן הורים, כמובן תנועת נוער, והפוך. כל הדברים האלה שיחזיקו את זה שהרצון הכי גדול שקיים פה, זה לא להחזיר לקו, אלא לתת את התחושת שייכות פנימית
למי שמולנו, וכשיש תחושת שייכות פנימית, וגם לא עכשיו הזמן, עוד הרבה סיפורים על כמה תחושת השייכות הפנימית, היא הגורם המציל הכי חזק וחשוב בתהליכים הטיפוליים המאוד מאוד ארוכים ומאוד יפים שאנחנו עושים ברחוב. מולה. אני חושב שיש עוד הרבה מה לדבר, אבל באמת, אני מקווה שאת עיקר הדברים אמרתי. אני מקווה ש... כן, הממד של הקשר, אני מקווה שישאר איתכם החשיבות הגדולה כל כך שלו. ואני מקווה שכולנו נלמד שכשאנחנו מסתובבים ברחוב, אנחנו יכולים קודם כל להסתכל על האחר ולהסתכל פנימה, ולהבין שהדבר הזה יוצר את המציאות הכי חשובה והכי מיטבית והכי מיטיבה שאנחנו יכולים להביא לאחר. תודה, תודה רבה.